הם תמיד נמצאים בשמיים, הם פועלים בכל הגזרות, והם מהווים חלק משמעותי במשימת הגנת שמי ישראל. מה אתם לא יודעים על מפעילי הכתמם? כלי טייס מאויש מרחוק. קורס מפעילי הכתמם עורך כשישה חודשים, ובשבוע הקרוב יסיימו את ההכשרה ויקבלו את סיכת מפעיל הכתמם 27 צוערים. הצוערים עברו שישה חודשי הכשרה, בהם למדו להפעיל את כתמם הזיק, חוו עשייה מבצעית, למדו לימודים עיוניים אינטנסיביים, והתנסו בעבודה מול גורמים מודיעיניים. מרגע קבלת הסיכה, יוצאים המפעילים לקורס אימון מבצעי, ומתחברים לשגרה ולעבודה המבצעית. הם משתבצים לטייסות, עוברים הכשרה לכלי המתאים אליו השתבצו, ומתחילים את תפקידם הסדיר. מפעילי הכתמם בטייסות המבצעיות אוספים מידע מודיעיני, מבצעים מעקבים, מלווים תקיפות אוויריות ומסייעים לכוחות קרקעיים. פעילות כלי הטייס המוישים מרחוק מהווה כ-80% משעות הטיסה המבצעיות בחיל האוויר. חיל האוויר מפעיל 4 סוגי כתממים: זיק, שובל, כוכב ואיתן, ב-4 טייסות שונות: טייסת 161, הנחש השחור, טייסת 200, המלטים הראשונה, טייסת 166, טיפורי האש, וטייסת 210, הנשר הלבן. רוב שעות הטיסה של המפעילים הסדירים הן שעות מבצעיות והאימונים מעטים. כלי הטייס תמיד נדרשים באוויר, ועבודתם היא מהקריטיות בחיל האוויר.